היי, כאן הדר. המדיטציה הזו נועדה לחבר אתכם לאור האינסוף, לאהבה, רוגע ושלווה. מצאו לכם מקום שקט ונעים שאפשר לשבת או לשכב בתנוחה שנוחה לכם. עצמו את העיניים, תתחברו לאור האינסוף שמקיף אתכם, אור שכל כולו טוב ואהבה אינסופית. קחו נשימה איטית וארוכה. תנו לאור להיכנס ולמלא אתכם מכף רגל ועד ראש. קחו נשימה נוספת. מילאו את חלל הבטן ותנו לאור להתרחב. הרפו את אזור החזה. תנו לאור לאהבה אינסופית להיכנס לכל תא ותא. הרפו את העיניים, את הלחיים, את הלשון ואת הלסת. הרפו את כל שרירי הפנים. הרפו את הצוואר, הכתפיים, הידיים, כפות הידיים. הרפו את בית החזה. תנו לאור ולאהבה אינסופית למלא את כל בית החזה וחלל הבטן. הרגשה נעימה וטובה של אהבה אינסופית ממלאת אתכם. אתם אוהבים, אהובים, נאהבים. אתם רגועים ושלווים. הרפו את הגב התחתון, האגן, הירכיים, השוקיים, כפות ואצבעות הרגליים. אור זורם ומתאר כל תא ותא ממלא אתכם באהבה. קחו נשימה נוספת. מילאו את חלל הבטן ונשפו את האוויר לאט. בכל שאיפה שלכם אוויר נקי וטהור נכנס פנימה, מתאר ומרפא כל אזור ואזור בגוף. ממלא אתכם באהבה. אתם במלאות. אתם אהבה. אם נוח לכם, אתם יכולים אחרי כל שאיפה ונשיפה לחזור על המילים בשקט. אני אהבה. אני אהבה. להרגיש איך זה נפלא להיות אהובים ואוהבים. להמשיך בנשימות איטיות לאזור החזה והלב. תודה. תודה. אני כל כולי אהבה. לדמיין את האותיות האהבה ממש יוצאות מאזור החזה והלב ועוטפות אתכם. באיזה צבע הם? צבע של אהבה, אנרגיה טובה, תדר אהבה. א', ה', ב', ה'. לקחת נשימה נוספת. להרגיש עוד. ממש להיות אהבה.
לתת לזה להתרחב. א', ה',